מזל טוב, מזל כימוש. טוב, מאיה. המון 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 בריאות ושמחה ואושר ומלא דברים יפים ואסתטיים ותהנים מהשייט ותהנים מהחיים. במשפחתיות. הנה, הגעת לחצי. בנחת מהילדים, בעזרת השם. ועכשיו הגעת לחצי, אז נעשי את החצי השני עוד יותר טוב. זהו. מזל טוב אימוש. אימוש, מזל טוב. מזל טוב, מאיה. תודה על ההפלגה. היה מאוד כיף, אנחנו עדיין נהנים. ואוהבים אותך מלא. מאיה, מזל טוב. תודה רבה על המתנה המקורית. באמת, אני שמחתי גם לתת את המתנה ולהיות נוכח. סתם. מזל טוב, אוהבים אותך ממש. ובאמת, חוויה מדהימה. תודה רבה. מאיה, תודה רבה לך. כמו שאת יודעת, אני מאוד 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 נהנית בהפלגה. אני מאוד אוהבת ים, והמתנה שנתת לעצמך והזמנת אותנו, מבחינתי מתנה נהדרת. מתנה נהדרת לך, מתנה נהדרת לנו. ואני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם עם המשפחה הנפלאה שלך, שכוללת גם אותי וגם את פלג, אז בעצם אני גם מברכת את עצמי שיש לי אחות כזו, ותודה רבה לך. חג שמח ויום הולדת שמח. מאיה, מזל טוב. הרבה אושר ובריאות מהבנות, מהמשפחה, מכולנו. ותודה רבה על המתנה שעשית לנו, המתנה של היום הולדת, שהזמנת את כולנו לכיף. משהו מיוחד מאוד, ומאוד נהננו, זה היה מאוד מקורי ומאוד מיוחד, שלא שגרתי. נהננו מאוד מההפלגה, תודה רבה אימא.